שהגוף נקרא את קצה היכול. השרירים מאיימים בעיקרם. רק אז תדע שהבוקר מגיע מצילתה מכל מה שנורא. את שוטפת את קצות האצבעות והזמן שעלולה הייתה להידבק כליהם בלילה. את כאן הבוקר מגיע. הבוקר בא. לשקול את חלומו הלב, מגדילה מבטש הקטינה הראשונה, מרחיבה לשקול את מודע כל בוקר שהחזר בשקול Yeah.